השנה אנחנו חוגגים 20 שנה ל-PMI ישראל, וזה הכנס הגדול ביותר שעשינו, מגוון לכל המגזרים של המשק בנושא ניהול פרויקטים. השנה הזאת אנחנו חוגגים את ההתקדמות בנושא התקינה ב-PMI, ואת התמתה בכל מיני תחומים, במחקר, בחינוך ובתעשייה. תחום ניהול הפרויקטים הוא התחום ההכרחי כדי להגיע תוצאות עסקיות טובות בכל המגזרים. ככל שהמנהל פה יותר מקצועי, הוא יכול לנהל במנהיגותו את הצוות שמנהל, יכול להביא את העסק שבו הוא נמצא להישגים יותר גבוהים. סימפל זה חברת ייעוץ בתחום של ניהול הפרויקטים. המסר העיקרי שלנו זה שחלה מהפכה בתחום של כלי ניהול הפרויקטים. אם בעבר דיברנו על כלים מאוד מורכבים, היום יש המון כלים מאוד מאוד פשוטים שעוזרים בעצם לשיפור וליישום מאוד מאוד מהיר של ניהול הפרויקטים והמתודולוגיות, ולמעשה עושים בוסט רציני לכל מה שמדובר על פריון של ניהול פרויקטים, בעיה שיש היום לישראלים. כלים אלה יכולים חזק מאוד להגביר את הפריון ולהשפיע חזק מאוד על התפוקות של הארגון. ולמעשה אנחנו תמיד מדברים על הפערים בינינו לבין האמריקאים והאירופאים בנושא הפריון. זה בדיוק הכלים שיכולים לתת לנו את הבוסט ולעשות לנו עולם אחר ולהביא אותנו למקומות אחרים לגמרי. מנהלי פרויקטים בעידן העסקי של היום נדרשים לשלושה דברים. אקסקיושן מהיר ואיכותי, אלימה מוחלטת לאסטרטגיה של הארגון, וכמובן חדשנות. אופיס 365 ביחד עם פרויקט אונליין הם פלטפורמת פרודקטיביטי וניהול פרויקטים מבוססת ענן. הענן והרובסטיות של הענן הם אלה שנותנים למנהלי הפרויקטים את היכולות הנדרשות על מנת לענות לצרכים הארגוניים וכמובן לשינויים המאוד מהירים שאנחנו חווים בעולם העסקי של היום. אורנטק בתור החברה הגדולה והמובילה בתחום שלה שמה לה למטרה להביא את השיטות והטכנולוגיות הכי חדשניות שיש בעולם הגדול ולהביא אותם לארץ לעולם ניהול הפרויקטים. אנחנו מתמחים בשני נושאים שאנחנו גם נציג אותם בכנס וגם נדגים אותם בהרצאה שציקו חפץ מנכ"ל החברה יעביר. נושא אחד זה כל הנושא של גיימיפיקיישן. זה שימוש באלמנטים של משחוק בעולם ניהול הפרויקטים. זה טכניקות ושיטות שעוזרות לאנשים להתמכר וגורמות להם לעבוד עם משחקים באפליקציות. אנחנו מביאים אותם לעולם הניהול הפרויקטים כדי להטמיע יותר טוב בארגון שיטות וכלים. והנושא הנוסף זה PI, זה Project Intelligence, זה מבוסס על פלטפורמות של BI, שהיום נפוצות בשוק, ואנחנו מביאים את עולם התוכן של ניהול הפרויקטים לארגונים, כדי להראות להם איך הם משפרים את הביצועים שלהם לאורך זמן, ואיך הם ממצים תובנות ניהוליות מתוך אוסף של ים של מידע שקיים היום בארגונים, וזה אוקיינוס שהיום לא מנוצל, ואנחנו יודעים לעשות את זה.